אוקיי. אז אם אתם שמתם לב על השם של השידור הזה, השידור הזה, כן, הגשם פה, נעשה ככה. השידור הזה אמור להיות בעברית לחבר'ה שלא מבינים רוסית ועדיין רוצים לדעת מה קורה אצלנו בתחרות. אז בדרך כלל אני יוצא ב-10:30, אז זה פלוס מינוס זמן שאני פתחתי את השידור. אם אתם עקבתם אחרי מה שהיה לפני חצי שעה, אז היה לנו שידור ברוסית ממחנה של שופטים, עם הרעיונות עם כל השופטים שיש לנו כרגע. אני מקווה שזה היה באמת מעניין, ושזה קשע ספסיבה. ושנהניתם בעצם גם לראות את הצוות שהוא עושה את העבודה הכי קשה פה, אחרי הספורטאים כמובן, כי הם באמת עובדים יותר קשה. אז אני אספר בקצרה על מה שהיה היום, לאלה שיראו את השידור בהקלטה, אלה שרואים את זה ומבינים עברית, או שרק מבינים עברית, ולא מבינים רוסית. תכלס, שברנו את הסין. אני אוהב כאלה דברים, גם ב-2019 אני כמעט כל יום כתבתי שברנו את השיא של כל השנים הקודמות, שברנו את השיא, שברנו את השיא. אבל האמת, אין מה להגיד. אם תסתכלו על תוצאות שאני פרסמתי, נכון לשקילה האחרונה של הערב, ואני יודע שאחרי זה עוד יש דגים לקבוצות, אנחנו הגענו ל-800 71 קילו, 190 גרם, ב-407 קרפיונים. השנה הכי מוצלחת שלנו הייתה ב-2019, שסך הכל תפסנו טון ו-700 קילו, ובאותו יום, באותה שנה, אנחנו סיימנו בסביבות 700, עם 30-740 קילו, שחשבנו שזה עכשיו כמעט 900 קילו ביומיים וחצי. והם תיקו בחשבון גם שיש המון המון דגים קטנים. כאילו דגים ששוקלים קילו, טיפה פלוס, קילו ו-10 גרם, קילו 200 גרם. וזה אומר שלהגיע למשקל הזה עם 407 דגים, היה הרבה יותר קשה ממשר להגיע ל-700 קילו ב-2019, עם הדגים שבממוצע היו מעל 3 קילו. עכשיו הממוצע היא גם לא קטנה, הממוצע היא 2 קילו 100 גרם, אבל זה בזכות כמה דגים גדולים שתפסו, ובזה שבעצם יש חלק מהקבוצות שדווקא יש להם הרבה דגים יחסית, כאילו מעל מינימום מה שנקרא. אז זה נותן את הממוצע הגדולה סך הכל. כי אם אנחנו מסתכלים בממוצע, אז יש אלה שיש להם ממוצע של קילו 900, יש ממוצע קילו 700, קילו 800. זאת אומרת שזה רוב הדגים הם דגים קטנים, וכמו שאני אמרתי גם אתמול, אמרתי ש על כל דג שנחשב בשקילה, יש לנו בערך 6 שהם משוחררים על ידי קבוצה מיד, כי הם רואים שהדג הזה הוא לא מתאים לשקילה. יש גם ויכוחים בזמן השקילה, כי עוד פעם, הקבוצות שוקלות את הדגים עם המכשירים שלהם, וזה לא ב-100% תואם למה שיש לשופטים. גם הדגם, גם האיכות, גם דברים אחרים. אז מה שקורה, הקבוצה שוקלת, אצלה זה יוצא קילו, בוא נגיד, קילו 100 גרם אפילו, לפעמים קילו 200 גרם, ואז שבהם שופטים, זה יוצא פתאום 985 גרם. ואז מתחיל הוויכוח, זה לא הגיוני, זה יכול להיות, כמעט 300 גרם הבדל. בקיצור, אין פה ויכוח, כי מה שקובע זה המכשירים של השופטים, המאזניים, המשקל של השופטים, ולא של הקבוצות. גם אני רוצה להגיד דבר די חשוב. כשרכשנו את
המאזניים הדיגיטליים האלה, עשינו להם אימות במכון. זה לא סתם, כאילו, הלכנו מיד להשתמש בזה. ממה שיש לנו, היה לנו לפחות, בן אדם שעבד במקום איפה שהיה אפשר לעשות כזה דבר. והוא עשה את האימות, וממש תכלס, הדיוק הוא כמעט 100%, יש הפרשים של בערך 10 או 20 גרם. ימינה שמאלה, סטייה. אבל עוד פעם, לא 300 גרם, ברור. גם בדרך כלל לפני התחרות, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים איזושהי בקבוק מים, שאנחנו יודעים שהוא שוקל קצת יותר מקילו, ובודקים לפחות שכל המכשירים נותנים אותו דבר, אותה תוצאה, או עם ההבדל אולי 20 גרם. בגלל זה אנחנו גם, כשהדג המינימום שהולך לשקילה, הוא אצלנו קילו, אנחנו מאפשרים את הדגים של 980 גרם. כי אנחנו לוקחים בחשבון שיש סטייה ב-20 גרם, יכול להיות. אז ניחא. תכלס, היה יום מאוד מאוד קשה לשופטים. החבר'ה עבדו מכמעט 7 בבוקר. השקילה הראשונה הייתה מ-7 בבוקר והסתיימה ב-2 בצהריים. ושקילת ערב התחילה בשעה 4 והשופטים האחרונים חזרו למחנה בשעה 8 בערב. בקיצור, הם חזרו מה שנקרא בלי רגליים. כי יש הרבה מקומות, וכמו שאני אמרתי בשידורים הקודמים, השנה לא קיבלנו אישור להכניס רכבים לכביש שירות שעוקף את הכנרת, ואפשר לנו בעבר לשופטים להגיע ממש בקלות לכל הקבוצות, כי בעצם השביל הזה הוא הולך ממש ליד קו המים, והוא מקשר, פה לפחות אצלנו למשל, הוא מקשר 3 חופים ביחד, אותו דבר גם בקורסי לבנון חלוקים, אותו דבר שם. אז היה ממש קל לשופטים, פשוט לקפוץ לרכב, אם היה צריך לנסוע לסקטור אחרון בצילון למשל, ואנחנו נמצאים בדוגית בצפון, אז שופטים קופצים לרכב, ותוך כמה דקות הם כבר במקום. עכשיו יש כל מיני סיבות למה לא מאשרים את זה, אז זה אומר ששופטים או שצריכים ללכת ברגל, כל המסלול, או שללות על האוטו, לצאת מהחוף הזה, לצאת לכביש ראשי, להגיע לפנייה לחוף ציילון, לרדת שם, להיכנס לחניון, לחנות את האוטו, ללכת ברגל לסקטור. טוב, הם בעצם בדרך כלל מחליטים ללכת ברגל. הם פשוט מתחילים מהסקטור 17 שהוא האחרון פה בדוגית, ואז ממשיכים עד הציילון. Небольшая пауза для тех, кто смотрит, я вижу, кто не понимает иврит. Игорь, привет. Богдан, привет. Этот эфир у меня идет для тех, кто понимает иврит, для израильтян. Хотите услышать новости на русском, посмотрите в моем профиле. Есть эфир из судейского лагеря, где я также делюсь новостями. טוב, אני חוזר לעברית, כי אני אומר שיש פה חבר'ה שגם דוברי רוסית בלבד, ממדינות אחרות שהן מתחברות, כאילו, הסברתי להם שהשידור הזה הוא בעברית בלבד. בקיצור, היום היה קשה, שופטים עבדו קשה, אבל תוצאות, לדעתי, זה פשוט התשלום הכי טוב לעבודה של השופטים וגם של צוותים, של קבוצות. להגיע למעל כמעט 900 קילוגרם בשני ימים, בעצם יומיים וחצי, עם 19 קבוצות, זה הישג די גדול, והיה לנו, כמו שאמרתי, פחד לפני התחרות, שאנחנו עושים את זה מאוחר מאוד, בסוף, כמעט בסוף פברואר, ובדרך כלל הזמן הזה ממש לא מתאים לתחרויות, כי ברוב המקרים כל הדגים כבר מתחילים לזוז לכיוון ה... שיחים וצמחייה בצפון ונעלמים מהחופים האלה. יש לפעמים, כמו שקוראים לזה, תיירים שמסתובבים. אבל עוד פעם אנחנו רואים שזה לא תיירים. המון המון דגים. עכשיו כמות התפיסות לקראת הערב ירדה. אני לא יודע מה הסיבה. יכול להיות ששינוי מזג האוויר איכשהו משפיע על הדגים בהתחלה, שהם איכשהו מפסיקים לאכול.
אבל עוד פעם, הדגים, לדעתי, הם לא יכולים להחזיק מעמד בלי אוכל הרבה זמן. הם בדרך כלל אוכלים כל 40 דקות. אז הם ישבו באיזשהו מקום, שיבינו שאין שום שינוי במזג האוויר, אז אולי יתחילו לאכול. גם יש בעיה קצת, אני לא יודעת כמה זה ישפיע על הסקטורים האלה לפחות, יש ירידה בלחץ אוויר, ירידה די דרמטית עד יום רביעי, ששם זה פשוט יהיה כל כך נמוך, לא אפס, אבל ממש קרוב לאפס. אז זה כאילו הרגשה שאנחנו נהיה בעין של הטייפון. השופטים מוכנים למחר, החלטנו שבמקרה ואני אצטרך לעשות שקילות באמצע הלילה, ואנחנו נראה שיש צורך בזה, כי מה שקורה, יש גלים, והחבר'ה לא יכולים אפילו לשים את הדגים בתוך המים בסק, כדי לשמור אותם עד הגעת השופטים בבוקר. כי פשוט תוך כמה דקות הסק הזה כבר נמצא בחוף. אז יש סקטורים שאפשר איכשהו לעשות את זה, ויש גם קבוצות שתכננו את זה מראש, וגם זה לא סיבה, זה לא סיפור די גדול, יש בעצם ממצאה שכבר מזמן קיימת, שפשוט מכניסים מוט גבוה עם הטבעת מתכת על המוט הזה, כאילו פשוט מישהו גבוה נכנס במים ממש כמעט עד הגרון עם הפטיש, פשוט תוקע את המוט הזה בקרקעית שם בחול, ואז לטבעת קושרים חוט שהוא מסתובב כמו חוטי כביסה. ואז בסופו של דבר, לאותו חוט מחוברים תפסנים כאלה, שלכל תפסן אתה יכול לחבר סק עם הדגים, ופשוט אתה מסובב את זה, וככה אתה יכול להכניס את הדגים די רחוק מהחוף עד העמוד הזה, האדמות. אבל עוד פעם, זה צריך קצת השקעה, קצת שכל, ולעשות את זה לפני שזה מתחיל כמובן. ואתם יודעים ש... בן אדם וחיה כזאת, עצלנים, שאנחנו עושים משהו רק כשזה קורה כבר משהו. זאת אומרת, איך אומרים, מתי קוראים את ה-user manual? ברגע שהמיקרוגל נשרף. אז גם פה יש חבר'ה שהם תכננו את זה, ובאמת ראיתי את זה במים אצל כמה קבוצות, אבל רוב מהם בשיטה ישנה, מה שנקרא, פשוט נכנסים מרגליים במים ושמים את השק בתוך המים, שהוא קשור לאיזשהו מאוד קצר, וברור שמאוד קצר הוא יכול להיות רק במים רדודים, לא רחוק, כי אחר כך אתה לא תראה אותו. בקיצור, אז החלטנו שבמקרה ויהיה צורך, מה שאנחנו נעשה, השופטים פשוט ישנו באוטו, אנחנו נשלח שופט אחד לחלוקים לבנון קורסי, ושופט אחד יהיה בכוננות פה בדוגית גולן צילון, ואם יש צורך, אחת מהקבוצות מתקשרת, זה מתקשרו כמובן או אליי או למאיה, לשופטת הראשית, ואז היא כבר יוצרת קשר עם השופטים שישנים ברכב, מהירה אותם, הם נוסעים, עושים את השקילה, חוזרים, ממשיכים לישון. אחר כך אפשר לחשוב, ואם באמת היא הרבה כאלה הקפצות, אז אפשר לעשות משמרות. פשוט שהשופט אחד, לא יודע, 4 שעות, הוא במשמרת, אחר כך מישהו אחר מחליף אותו, וברור שאותו שופט שעבד בלילה, הוא איכשהו צריך לנוח בבוקר. אבל בסדר, בבוקר זה טיפה יותר קל, כשיש אור, אז יותר קל לעשות את זה. כמו שאתם יודעים, מחר מזג האוויר להמשיך להיות קשה. הבנתי שבאזור צפון בחיפה יש כבר ברד, יש, בקיצור יש שם בלגן. וכל זה זז לכיוון שלנו, כאילו לכיוון מערב. אני לא יודע מה בדיוק יתפוס אותנו, איזה זנב של אותם עננים, אבל בכל מקרה, גשם כבר יש, אתם שומעים אותו אפילו לדעתי עכשיו. כן, שומעים אותו. אז אמור להתחזק אולי טיפה מחר, אולי לא, כי עוד פעם, כמו שאני הסתכלתי, לפי תחזית הגשם הכי קשה אמור להיות זה בסביבות 3 מילימטר בשעה. אני לא חושב שזה באמת מבול. אבל הבעיה כמובן זה צירוף. הכל ביחד, שיש לך גשם, יש לך קור ויש לך רוח. אז אם אתה לא לבוש כמו שצריך ונמצא בחוץ, כמו חבר'ה,
שהם נמצאים בחוץ כל הזמן, אתה נרטב ופשוט אתה מת מקור. אז אמרנו לכולם שצריכים להיות מוכנים, אבל עוד פעם, אפשר להגיד 100 פעמים, ובן אדם בכל מקרה לא עושה מה שצריך. או שהוא לא מביא מספיק בגדים להחלפה, או שהוא לא קושר טוב את האוהל. בקיצור, נתקלנו בזה כבר הרבה פעמים, גם לפני שנתיים, אני לא זוכר איזה קבוצה זאת הייתה, אבל הייתה קבוצה שפשוט האוהל שלהם, לא שהוא עף, הוא פשוט התקפל לגמרי. אז הם נשארו תחת גשם בחוץ, עם כל הציוד וכל הדברים. אבל הם למדו לקח. ראיתי אחר כך שמקום שלהם בתחרות אחרת, בתחרות הבאה, המקום הזה כבר הרבה יותר מסודר וחזק וטוב. אז צריך ללמוד את זה פעם אחת, מה שנקרא. רוב הקבוצות פה כמובן זה קבוצות שכבר עברו, לא יודע מה, הם לא עברו. גם הרבה קבוצות שהשתתפו באליפויות העולם, חברי נבחרת לשעבר, הרי אנחנו ב... משתתפים באליפות העולם מ-2014, וזה אומר שש שנים זה בעצם שש נבחרות, ולא תמיד זה אותם אנשים. אז יש פה הרבה חבר'ה שהשתתפו, יש להם ניסיון, יש להם ידע, יש להם כוח. ככה בקצרה, אם אתם לא ראיתם את הטבלה, אז אני עוד פעם חוזר, יומיים וחצי של דייק, 19 קבוצות, הגענו כמעט ל-900 קילו דגים. עם 407 קרפיונים שנתפסו. המקום הראשון כרגע, בעצם כמו שאתמול, מחזיקים קבוצת קרסיקי, שזה מילינקיס קוסטה, יוקיליס אלכס וחילסונסקי קוסטה. הם כרגע מובילים עם המשקל הכולל 122 קילו, 54 דגים. המקום השני כרגע זה קבוצת בביור אל פוקס, שזה פשה סרגי בלן אדי, קפנולין ולרי, ואמור להחליף אותו מחר קוקוליאב אנדרי, שהם כרגע עומדים על 97 קילו 780 גרם, 45 דגים. ובמקום השלישי קבוצת וילסון סטים, שזה אחים אחים לוקמנוב עם אבא שלהם, לוקמנוב וילמר, לוקמנוב ולדימיר ולוקמנוב ויקטור, שהם כרגע עומדים על 92 קילו 70 גרם, והפרש ביניהם למקום השני רק 5 קילו 700. זה אומר שזה דג אחד של 5, של 6 קילו, או שני דגים של 3, והם דוחפים את המקום השני למטה, ועולים למעלה. אותו דבר גם בין מקום רביעי, שזה כרגע קבוצת לידר, במקום רביעי למקום השלישי, יש שם הפרש ב-7 קילו, שזה ממש לא הרבה, בקלות הם מגיעים. יש טיפה יותר בעייתי להגיע ממקום חמישי לרביעי, כי שם כבר הפרש 21 קילו, וממקום השני למקום הראשון ההפרש הוא 24 קילו. זאת אומרת ששני מקומות האלה אפשר לעבור, אבל לא קל. עדיין אפשרי. יש קבוצה אחת שירדה מהתחרות בגלל הבעיות טכניות שלהם, פנימיות. זה לא בגלל שהם לא רצו להמשיך. יש לפעמים מקרים שזה כוח עליון שאין מה לעשות. למשל, יש בן אדם, כמו שאמרתי, שנפטרה סבתא של אשתו, הוא היה צריך פשוט לעזוב את התחרות ללוויה. יש, לצערנו, מקרים שקורה, או משהו קורה בעבודה, או משהו קורה במשפחה, אין מה לעשות, זה קורה. אז אנחנו לא פוסלים קבוצות כאלה, שמסיבה טכנית כלשהי חשובה, הם חייבים לרדת. הם ביקרו אצלנו במחנה, היה לי מאוד עצוב, כמובן שרציתי שהם יהיו עד הסוף, אבל נו, מה לעשות. עוד פעם, כולם הם דגים, המינימום, לפי מה שאני רואה, זה 5 דגים לקבוצה, שזה בעצם מצב די טוב. אנחנו היינו מסיימים לפעמים תחרות כולה עם החצי מהקבוצות בלי דגים בכלל. אז מצב ממש מצוין. אנחנו, בוא נגיד ככה, האמת, זה סתם כזה, אסור להגיד את זה אולי, אבל גם אם אנחנו היום מפסיקים את התחרות לגמרי, אומרים שאנחנו סיימנו, אז אנחנו עם התוצאות, שהן הרבה הרבה יותר טובות מתוצאות של הרבה תחרויות הקודמות שלנו. גם שנה שעברה למשל, או לפני שנתיים.
אז מצב הוא בכל מקרה בסדר. לפי חוקים שלנו, מותר לסיים את התחרות במקרה שהיא נמשכה לא פחות מ-72 שעות. אז בואו נגיד את האמת, שמחר בבוקר זה כבר 3 ימים, שזה אותם 72 שעות, ובעצם חוקי לעשות סיום. אנחנו לא רוצים, גם החבר'ה לא רוצים. שאלנו את החבר'ה בקבוצות, אולי כדאי לסיים, אף אחד לא רוצה. כולם רוצים להמשיך וללחם עד הסוף. מצוין, נראה איך אנחנו נתמודד מחר. שופטים מוכנים, שופטים יעשו כל מה שצריך כדי לשקול את הדגים בזמן, לא לתת להם למות. הקבוצות יעשו מאמצים להתמודד עם הרוחות ולא לעוף. ואתם פשוט תעקבו אחריי על הודעות שלי בפייסבוק, בפורום זה קצת בעייתי כי הוא ברוסית, אבל בפייסבוק לפחות לראות את הטבלות אתם יכולים להבין, מי שלא מבין עברית, מי שלא מבין רוסית אני מתכוון. אז פשוט תסתכלו על הטבלות, בכל מקרה באנגלית, אז אפשר להבין על מה מדובר. ותמונות, שתמונות בדרך כלל לא צריכות הסבר. יש לי קצת בעיה להעלות תמונות, כי אני חייב להעלות תמונות גם לפורום, בעצם בעיקר לפורום, כי זה המקום הראשי שלנו. ולהעלות תמונות פעמיים, אותן תמונות לשתי מקורות, יש קצת בעיה עם חבילת האינטרנט. זאת אומרת שאני יכול פשוט לגמור אותה די מהר, וחוץ מזה יש בעיה סתם בתקשורת. בעיה באינטרנט, שכמו שאמרתי כבר בשידורים הקודמים, יעני מראה לי הכל בסדר, 5 קוביות, ולא זז שום דבר. ממש. אז אני אשתדל להעלות כמה תמונות. שכחתי להגיד דבר מאוד חשוב לגבי דג הכי גדול. זה היה קטע מצחיק היום, כי אני כתבתי את זה בפורום, כי היו 2 דגים באותו גודל, 7 קילו 60 גרם, אצל 2 קבוצות שונות. והיה לנו פשוט דילמה, מה אנחנו נעשה במקרה שהם יגיעו עד הסוף התחרות ולא ישתנה שום דבר. איך אנחנו נחלק את הגביעים ופרס על מקום עם הדג הכי גדול. אבל תמיד אומרים שיש אלוהים, מה שנקרא, ומי שמחליט וצוחק עלינו, אז אחרי זה היה דג, תכף אני אגיד גם, שחשבנו שזהו, שהוא היה, כן, היה דג של 8 קילו 450 גרם, שהוא בעצם הוא כבר עבר את 7 כמובן, ואז הוא נהיה הדג הכי גדול, אמרנו תודה רבה. לא עברו שעה, 2 שעות, אז מקבלים הודעה מהסקטור של הקבוצת קאר פרו. אם אתם תראו חבר'ה אתם גדולים. ככה דג של 10 קילו 320 גרם. קרפיון מאוד יפה. החבר'ה האלה, זה חבר'ה שגם היו בשלישייה הראשונה בתחרות הקודמת. אז הם יודעים לדוג. זהו, פחות או יותר. זה בעצם התוצאות, זה הסיפור של היום. מחר נראה מה אנחנו נעשה. טוב, לעשות שידורים מהקבוצות אני לא יוכל בטוח, בגשם וברוח זה אין טעם, כאילו לנסות. אולי מדי פעם אני אעשה איזשהו שידור באמצע, פשוט אם באמת יהיה משהו נורא, איזושהי שערה, ברקים, לא יודע מה, אז פשוט אני אעשה את השידור כדי להראות לכם באיזה תנאים כרגע הקבוצות עובדות. תודה לכל מי שהיה בשידור וראה אותנו ושלח לנו לייקים. תודה לכם. וכמו שאמרתי, תעקבו אחרי הודעות שלי ונתראה מחר. תודה רבה ולילה טוב לכולכם. ולעבור את הסערה בשלום. תודה.